היי, אני אלנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שהוא בערוץ הכי מעניין ביוטיוב. תגידו, מי מכם רוצה להיות בן על מוות? אני לא סתם שואלת אתכם, כי בעולם באמת יש יצורים שאפשר לקרוא להם בני על מוות. ועכשיו אני אראה לכם אותם. אז מתחילים. אתם יודעים מה יקרה אם להקטיע אתכם, ואחרי זה להפשיר. אתם תמותו, כי פעולה כזאת הורגת כל חיה. זה קורה בגלל כמות המים שיש בגוף שלנו. אחד החומרים העיקריים של כל תא זה מים, וכשמים הופכים לקרח, הם מתחילים לתפוס יותר נפח. וזה פשוט מפוצץ כל התאים מבפנים. אבל מה אם אני אגיד לכם שיש יצור שמרגיש בסדר גמור אם להקפיא אותו? וזה צפרדע, אבל לא כל צפרדע כמובן. רק רנה סילבטיקה, סוג הצפרדעים שגרות בקנדה ובאלסקה. אז כשחורף מגיע, הן לא ממש דואגות לאיך הן הולכות להעביר אותו. כי תכלס הדבר היחידי שהן הולכות לעשות זה לישון. או יותר נכון להיות חתיכת קרח. כי קשה לקרוא למצב כזה שינה. אז לפני שחורף מגיע, הן עושות בור קטן באדמה, מביאות לשם עלים, והולכות לישון. וכשהטמפרטורות מגיעות למינוס 20, למינוס 30 מעלות, הן כמובן הופכות לגושים מקרח. ובמצב כזה הן יכולות להעביר עד לחצי שנה. אחרי התקופה הזאת, כשמגיע האביב, והכל מתחיל להתחמם, הצפרדעים האלה מגושים של קרח הופכות לחיות. אבל איך זה קורה? זה לא נשמע הגיוני, נכון? איך התאים בגוף שלהם לא מתפוצצים? האמת נראה לי שהן בעצמן לא יודעות את התשובה לשאלה הזאת, אבל מדענים כן יודעים. זה קורה בגלל שהגוף שלהם יודע לחסות כל תא בחומר עם ריכוז של גלוקוז ממש גבוה. וזה מה שעוזר לתאים לא להתפוצץ וגם לא להתייבש. ותכלס להישאר באותו המצב כמו שהם היו. ומעניין, אם למצוא צפרדע כזאת בחורף וללקק אותה, היא תהיה מתוקה? כי גלוקוז זה סוכר וסוכר הוא מתוק. אז יואו, הן בעצם הופכות לארטיקים. אבל לדעת, ארטיק מצפרדע זה לא נשמע כמו הדבר הכי טעים שרק יכול להיות. וזה דג סלעים מחוספס. קוראים לו גם סבסטס אלאוטיאנוס, אבל ליתר הנוחות בואו נקרא לו בני. כי אם כל פעם אני אצטרך להקריא את השם המלא של הדג הזה, אני פשוט לא אוכל להמשיך בסיפור שלי. אז בני לא יכול למות מזקנה, בכלל. כן, הוא לא מזדקן ומרגיש בסדר גמור אפילו בגיל 200. כן, הדגים האלה יכולים בקלות להגיע לגילאים כאלה. אבל אם הם לא מזדקנים ולא יכולים למות מזקנה, האם זה אומר שבעולם יש מיליונים ואפילו מיליארדים דגים כאלה, כי הם לא מתים ומרגישים סבבה אפילו בגיל 200? התשובה היא לא. כי הם בסופו של דבר כן מתים, אבל לא בגלל זקנה, אלא בגלל הגודל שלהם. כל הקטע שבמשך כל החיים הם לא מפסיקים לגדול. אז כשהם מגיעים לגיל ממש מכובד, הם נהיים ממש גדולים. ותגידו, מה נראה לכם? מה ההבדל בין בן אדם רזה, ספורטיבי, לבן אדם גדול ושמן? האמת, יש הרבה הבדלים, אבל הכי בולט שזה שהרזה הוא יכול לזוז די מהר, הוא יכול לקפוץ אם צריך, לרוץ למרחקים ארוכים, כי הוא קל והגוף שלו לא מתאמץ יותר מדי כשהוא זז. ולבן אדם שהגוף שלו יותר גדול, יותר קשה לעשות את זה. ובעולם החיות זה קריטי. אז בגלל שבני נהיה ממש גדול, קשה לו לצוד, קשה לו לרדוף אחרי דגים אחרים כדי לטרוף אותם, וגם קשה לו לברוח עם מי שרוצה לצוד אותו. ובעצם כן, זה שתי הסיבות העיקריות למה הם מתים. או שהם לא מצליחים למצוא מספיק אוכל, או שמישהו אוכל אותם. וזה ספוגי הים, ולא, זה לא צמחים, זה גם בעלי חיים. כן, אני יודעת שהם נראים קצת מוזר, קצת לא סטנדרטי, אפשר להגיד שהם לא דומים לנו בכלל, אבל כל הקטע שאנחנו גם לא דומים אליהם. אז הם גם יכולים לחשוב שאנחנו נראים די מוזר, אבל רוב הסיכויים שהם לא חושבים על זה, כי פשוט למה צריך לחשוב על בני אדם? על החיות האלו שנראות ממש מוזר, הם משום הערומים ויש להם פרווה רק על הראש. קיצור, רוב הסיכויים שלא ממש אכפת להם מאיתנו. אבל לנו כן אכפת מהם, כי ספוגי הים הם בעלי חיים שגם מגיעים לגילאים פשוט מטורפים. להיות בגיל של 1,000 שנה זה לא משהו יוצא דופן בשבילם, במיוחד באנטארקטיקה. הספור ים שבין 1,000 שנה הוא לא נחשב לזקן אצלם. כן, הוא די צעיר. כי למשל בים רוס מדענים מצאו ספוג בגודל של 2 מטר, והגיל שלו הוא בסביבות 15,000 שנה. 15,000 שנה. והוא עדיין חי ומרגיש בסדר גמור. כן, קצת קר לו, כי אנטרקטידה זה באמת לא המקום הכי חם בעולם, אבל מה זה משנה לו, יש לו שם חיים יפים. ים, דגים, נוף יפה, מה הוא צריך לחיים? וזה צב יבשה ענק.
והוא גם ממש אוהב להסתכל על איך אנשים שהוא היה מכיר אותם לאט לאט מתחלפים, מגיעים אנשים חדשים והם גם מתים ומגיעים עוד אנשים חדשים, והתהליך הזה לא נגמר. כי צבים כאלה, להבדיל מבני אדם, גם מגיעים לגילאים פשוט מטורפים. למשל, בשנת 2006, בגן חיות קלקוטה, נפטר צב בגיל של 255 שנים. וזה קרה בגלל הסדק בשריון שלו. וכשהוא הגיע לגן החיות הזה, הוא כבר לא היה ממש צעיר. הוא היה בן 120. וב-130 שנה שהוא העביר בגן החיות הזה, הוא ראה איך הדורות מחליפים אחד את השני. נכון להיום, אחד הצבים המוכרים בעולם זה צב ג'ון. ג'וני נולד בשנת 1832, וזה בעצם אומר שהוא קרוב ל-190 שנה. הנה, הסתכלו, זו התמונה הראשונה של ג'ונתן, ועשו אותה בשנת 1886. וכאן, בתמונה הזאת, הווטרינרים אומרים שהוא לפחות בן 50. ואגב, יש לו טיפול מיוחד, יש לו גם רופא משלו, והוא אומר שג'וני מרגיש טוב מאוד כמו צב צעיר, כלומר, אין לו מחלות כמו שיש למבוגרים. ואתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שיש סיכוי לא קטן שהוא ימשיך לחיות אחרי שכל אחד מאיתנו כבר ימות מזקנה. אז מי שרוצה לחיות עד 250 שנה, הייתם צריכים להיות צבים. תכירו, לחמוד הזה קוראים אקסולוטל, והוא באמת אחת החיות הכי חמודות בעולם. וכן, אני מסכימה שיש לו שם קצת מוזר, אבל אין מה לעשות, ככה קוראים לו, זה השם שלו. זיגמונד למשל גם לא בחר שיקראו לו זיגמונד, בלי להעליב כמובן. אם למישהו מהצופים שלי קוראים זיגמונד, זה אחלה שם. קיצור, אקסולוטל. זה לא סתם חיה חייכנית עם זרועות ורודות על הראש ורגליים קטנות קטנות. כמו שאמרתי, אפשר להגיד שהוא בן על מוות. אבל זה לא בזכות רגליים קטנות וזרועות ורודות על הראש. כי אם גם לכם היו רגליים קטנות והשיער שלכם היה נראה בצורה כזאת, זה לא היה הופך אתכם לבני על מוות. אז לאקסולוטל באמת יש כוח על. יש לו יכולת הריפוי מטורפת. כן, אם לחתוך לו אחת הרגליים הקטנות שלו, בעוד שבוע אתם תראו שיש לו רגל חדשה. אם לחתוך לו שתי רגליים, בעוד שבוע תראו שיש לו שתי רגליים חדשות. אם לחתוך לו זנב, קיצור, הבנתם אותי. אבל אני מאוד מקווה שאף אחד לא מתכוון לחתוך את החמוד הזה, כדי לראות איך עובדת יכולת הריפוי שלו. כי א', אסור לגרום נזק לבעלי חיים, וב', זה יכאב לו. וכשאני רק מדמיינת שאקסולוטל יכול להתחיל לבכות בגלל הכאבים, זה פשוט שובר לי את הלב. קיצור, אם תנסו להרוג אותו ולחתוך לו משהו, אתם לא תצליחו. כי כמעט לא ייקח לו זמן לרפות את זה. אז תכלס, אפשר לקרוא לו וולברין שבאמת קיים. ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אתם רוצים לראות פרק 2, שימו לייקים, תכתבו על זה בתגובות, וגם אל תשכחו לצפות בסרטונים האלו, וגם להירשם לשני ערוצים שלי אם אתם עוד לא רשומים. וניפגש בסרטון הבא. ביי!